בוקר טוב, המשיך ספר מאמרים, תא ס"ט, מאדמו"ר הרש"ב אמר שיש עניין של המלוכה שעל העם, אז זה צריך להיות איזה יחס בין המלך לבין העם, אבל באמת המלך המרומם, יש עניין של המלך הקדוש שהוא מובדל מהעם, לא, אין לו שייכות לעם. אחר כך יש מלך על עם, קודם כל הוא מרומם למעלה מן העם, אחר כך יש את העניין שהוא מתגלה, מתפשט ממנו בעצמו, העניין הזה של מלוכה על עם. וההתעוררות הזאת שרוצה למלוך על העם, זה רצון למלוך, זה סיבה לרצון פנימי שהוא נתן לעצמו מקום למלוכה, וזה רק לבוש, השם מלאך יתלבש, ויש למעלה מזה כוח המחשבה, כמו שאומר, כמו כוח מחשבה באדם לפני שהוא חושב מחשבה, לפני שהוא רוצה, לפני שהוא חושב משהו, זה כלול בו במחשבה. אז גם המחשבה הזאת שהשם רוצה למלוך, ויכול זה כלול בו בעצמותו. אחר כך זה יתפרט, כמו כלל ופרט. אבל לכאורה, כלל ופרט זה לא אותו דבר. בגלל שאנחנו אומרים כוח היולי, כוח היולי זאת אומרת, כבר מופשט מהפרטים, לא שייך שיהיה בו פרט. זה לא כמו כלל ופרט, שהכלל הוא כולל כמה פרטים. בתוך הכלל יש כמה וכמה פרטים. אבל כוח היולי זה לא שיש בו פרטים, כוח היולי הוא מופשט מהפרטים. אז אומר ככה, וגם שבמקום אחר מבואר, כוח היולי אינו כמו כלל, שהרי יולי הוא מושלל מהגילויים ממנו כולי. מה זה עניין של יולי? יולי זאת אומרת הוא מופשט, מופשט ממה שהתגלה אחר כך. אז לא שייך להגיד שיש בו פרטים. זה לא כמו כלל ופרט שהכלל כולל כמה פרטים. לא מופשט מזה, הוא לא שייך לזה. הוא כמו כוח המשכיל לגבי שכל גלוי, הרי הכוח המשכיל מושלל משכל גלוי. כן, כוח ההשכלה הוא לא שייך להשכלות, הוא מושלל מזה, הוא מופשט מזה. אם נחזור למשל של תחנת כוח, הגנרטור שעושה את החשמל, הוא לא שייך לחשמל. זה חתיכת נחושת, זה לא שייך לחשמל. אחר כך יוצא מזה חשמל. כוח ההשכלה יוצא ממנו השכלות. כוח השכל יוצא ממנו מחשבות. אבל הוא מופשט מזה. ואינם נמצאים בו הפרטים. זה לא שיש שם הרבה הרבה פרטים. נגיד, בתוך הגנרטור יש הרבה הרבה קצת חשמל, וזה יוצא החוצה. זה לא נמצא שם, זה מופשט מזה. גם לא בבחינת דקות, או בבחינת הפשטה חולי. זה גם לא נמצא בצורה דקה, גם לא בצורה מופשטת. זה לא נמצא שם, כי זה לא בגדר הזה. אם היה נמצא בו שכלים פרטיים, לא היה בבחינת כוח היולי כללי על כל מיני שכלים. מה ההוכחה? אומר, יש כל מיני סוגים של שכל. ואם נגיד שהפרטים נמצאים שם, אז לא יכול לצאת אחר כך דברים סותרים. יכול להיות שאדם חושב כל מיני מחשבות שהן סותרות אחת את השנייה. אם נגיד שכל הפרטים נמצאים בכלל, כל המחשבות נמצאות במחשבה כמו כלל בפרט, אז זה יכול להיות כמה סוגים של שכל. וגם אם היו בו שכלים פרטיים, היה מורגש עצם מציאותו. אם היה באמת כמה סוגים של שכל בתוך השכל, אז היו מרגישים את זה. והרי איננו מרגישים את מציאות כוח המשכיל כלל. רק מה שאנו יודעים, מציאותו כולי. כוח ההשכלה אנחנו לא מרגישים, אנחנו יודעים שהוא קיים. אם היה שם את הפרטים, היינו מרגישים את הקיום שלו. כלל שכולל כמה פרטים, נגיד קופסה שכוללת בתוכה כמה מטבעות, אפשר להרגיש את המטבעות שם. אבל פה הכלל הוא כולל כמה פרטים באופן נעלה יותר, הוא מופשט מזה, הוא לא שייך בזה. אלא בהכרח לומר שאין בו מציאות השכלים פרטיים כלל כולי,
כמו שכתוב במקום אחר. כן, אז בכלל לא פרט, הכלל לא כולל את הפרטים, אלא מופשט מהם. שקים בכלל הוא פרט, הרי הכלל כולל כל הפרטים ונמצאים בו. כלל ופרט, הכלל כולל את כל הפרטים והפרטים נמצאים בכלל, כמו שאמרנו, כמו קופסה עם מלא מטבעות, אז הכל נמצא שם. רק שאין בו בבחינת דקות ובבחינת הפשטה, עד שאין כולם בו בבחינת התכללות כולי. בגלל שהם מחוברים ביחד, הם יוצאים מהפרטיות שלהם, אז הם מחוברים ביחד לכלל. אבל עדיין אם כל אחד נמצא שם. הרי די כוח, אבל בכוח היולי זה לא ככה, זה מופשט לגמרי מזה. הרי די כוח היולי אינו כמו בחינת כלל ופרט חולי. אז אם כוח היולי זה לא כמו כלל ופרט, איך אפשר להגיד שהמחשבה שעלה לברוא את העולם, שזה אנחנו אומרים, שזה כביכול נעשה ביחד עם, עם הכוח לחשוב על זה, הרי זה לא נמצא שם, זה כביכול נולד דבר חדש. זה הרבה יותר גבוה משל כלל ופרט. זה כמו כוח היולי, אומר. מכל מקום, מבחינת כוח היולי וכוח המחשבה, ודאי יש לומר כן, שהרי כללות עניין המחשבה הרי מבחינת לבושי הנפש, כפי שפחות כשמתגלים כולי. אז אומר, נחזור שנייה לאדם. בכל מקום, מבחינת כוח היולי וכוח המחשבה, אז כן, ודאי יש לומר כן, שמה? שהרי כללות עניין המחשבה הרי במחינת לבושי הנפש להלביש בכוחות כשמתגלים כולי, ואם כן התכללותו הרי זה כמו דבר נבדל מהנפש ומציאו דבר לעצמו כולי, לא כמו הכוחות שהן כוחות נפשיים ממש, והרי מתפשטות הנפש והערותיה כולי, שאין כן המחשבה אין זה שהיא הערת הנפש, כי אם זהו בחינת האותיות שבנפש שמבחינת מציאות דבר כולה. כן, אז בגלל שהכלל כלול בפרטים, הפרט כלול בכלל, במחשבה, כמו שאומר פה, שהמחשבה היא כלולה בכוח הכללי של הכוח המשכיל, לא כמו כוח היולי. כוח היולי זה דבר שהוא מופשט, הכלל הוא מופשט מהפרטים. זה יותר נעלה ממנו. אבל פה רוצה להגיד שכוח המחשבה אמנם הוא לא מורגש, לא מרגישים בכוח המחשבה את הפרטים, כביכול זה משהו חדש, אבל זה לא הערה, אלא איך הוא קורא לזה? מבחינת האותיות שבנפש, מבחינת מציאות דבר, זה דבר שקיים בפני עצמו. המחשבה שהיא יוצאת מהכוח המשכיל היא לא דבר, היא לא דבר שמאוחד ממש עם הנפש, אלא הוא דבר בפני עצמו ולא מבחינת מציאות ממש, אבל בהם הוא עניין המציאות כולי. וזה שייך לומר שהיו לי מבחינת כלל שכולל הגילויים והגילוי ובחינת הפרט חולי, כמו המחשבה לגבי דיבור. מחשבה אחת באה בדיבור בריבוי פרטים, שזו בחינת כלל ופרט חולי. אז בעניין הזה כן אפשר לקרוא לזה כלל ופרט. פה היו לי כן כולל כמה פרטים. למה? כי זה מציאות. כמו שאומר, הוא לא מאוחד עם הנפש ממש, אלא הוא מציאות בפני עצמו. כיוון שהוא מציאות בפני עצמו, הכוח ההשכלה, אז אפשר להגיד שהוא כולל את המחשבות אחר כך. כמו אומר, כמו מחשבה ודיבור, שהדיבורים הם הפרט של, הם פירוט של המחשבה. ולכן אפשר להגיד שהמחשבה כוללת את הדיבורים שיהיה אחר כך, למרות שזה משהו חדש כביכול. כמו תורה שבכתב, לגבי תורה שבעל פה, שעות הרת מתורה שבכתב, כולל ריבוי עניינים לתורה שבעל פה, כמו דברים, הדברים כולי, בכל מקום ובחינת כלל ופרט. כן, כתוב תורה שבכתב ותורה שבעל פה, אז התורה שבכתב לומדים מאות אחת כמה דינים
לדוגמה בשבת, כל מיני דברים, יכולים ללמוד ממילה אחת בתורה כמה וכמה דברים. זאת אומרת שכל הדינים האלה הם כלולים כמו כלל ופרט באות האחת הזאת. כל הדינים של תורה שבעל פה, כל ההלכות למיניהם, הם כלולים בדבר הזה של התורה שבכתב. להיות שזה בחינת אותיות חולי. וכמו כן, כוח המחשבה שהוא היוליד המחשבה, הרי זה בחינת כלל לגבי גילוי המחשבה, שזהו הפרט חולי. אז כוח המחשבה כולל את המחשבות שיהיה אחר כך, אמנם זה לא ממש כמו יולי שהוא מופשט בפרטים שיהיה אחר כך, אלא יש לו איזה כן קשר עם מה שיהיה אחר כך שהוא כולל פרטים. כלל לפרט יש להם שייכות זה לזה, כלל יצטרך לפרט ופרט יצטרך לכלל חולה. אז אם הכוח המחשבה היה מאוחד עם הנפש, הוא לא היה יכול להגיד את זה. כי באמת בנפש אנחנו לא מרגישים את המחשבות השונות, כמו שאומר קודם. לא מרגישים בעצם הנפש מחשבות שונות. זה יוצא אחר כך. זה לא כמו קופסה שכוללת כמה מטבעות, זה לא כלל שכולל כמה פרטים. אבל כיוון שכוח המחשבה הוא גם לא עצם הנפש, הוא דבר בפני עצמו, אז כיוון שהוא דבר בפני עצמו, אפשר להגיד שהוא כן כמו כלל ופרט. כוח המחשבה כולל כמה פרטים. אם לא היו המחשבות פרטיות, לא היה בחינת הכלל, זהו כוח המחשבה כולי. כתוב שכלל צריך לפרט ופרט צריך לכלל. זה באופן שלומדים את התורה שבדרשות שהתורה נדרשת בהם, יש דברים שכתוב בתורה כלל. אחרי זה יש ריבוי של פרטים. כמו נגיד, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, כן, אז כוללים כלל, ואחרי זה אומרים, פרטים, מי לא לעשות, אתה ובנך וביתך וכיוצא בזה. אז הלשון של חז"ל זה שכלל צריך לפרט ופרט צריך לכלל. למה הכלל צריך את הפרט? הפרט הוא צריך, הוא מצרך לכלל. למה? אם לא היו המחשבות פרטיות, לא היה בחינת הכלל שזהו כוח המחשבה כולה. אם לא היה מחשבות שיוצאות החוצה, אז לא היה את העניין הזה של כוח המחשבה. וכדי שיהיה בחינת מחשבות פרטיות, זהו על ידי שיש בחינת כוח המחשבה. אז גם המחשבות הפרטיות עושות את כוח המחשבה, וכוח המחשבה עושה את המחשבות הפרטיות. אז הכלל צריך לפרט, והפרט צריך לכלל. על ידי זה נמשך בחינת המחשבות הפרטיות כולה. אבל יש עוד מחשבה שלמעלה גם מכוח המחשבה, הוא כמו מה שאדם יודע את עצמו בכלל. ולא רק מה שיודע את הכוחות שלו, כי מה שיודע הוא מרגיש כללות אור וחיות, נפשו, כל הכוחות הכלולים בה, ככוח המחשבה והרצון כולי. טוב, נעצור כאן להיום. מה שרוצה להגיד, שהמחשבה הזאת של הקדוש ברוך הוא להיות מלך, בעצם אמרנו שזה כלול בכוח המחשבה. כלול בכוח המחשבה, הוא אמר לכאורה הרי זה לא כמו הכלל, זה כמו כלל ופרט, וזה לא כמו כוח היולי. בכוח היולי אנחנו יודעים שאין כלל ופרט, פה בדבר היולי הזה כן יש פה כלל ופרט, כי זה מציאות בפני עצמו. זאת אומרת שהמחשבה של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם היא כמו פרט בכוח המחשבה שלו. כוח המחשבה הוא דבר בפני עצמו שהוא לא מאוחד איתו. תכף נראה את זה בהמשך. שיהיה יום טוב ושמח, שבת שלום, נזכה לגאולה שלמה, תורת מברכים בחודש כסלו, אומרים כל התהילים לפני התפילה בשבת בוקר, מי שיכול להגיד קצת תהילים, שיהיה חודש טוב, ברכה והצלחה. היי דה נאי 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 דה נא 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 Ay da da di da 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 di da da Ay da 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 di da di da di da da